יש לי ילדה בת 4, וכשאני רוצה שהיא תלך להתקלח, אני לא אומרת לה, יאללה, בואי נעשה את זה, קצר, קולע, נסיים עם זה מהר, ונתקתק את זה וזהו, נכון? כל ההורים כאן לילדים הצעירים יודעים טוב מאוד שזה לא הולך לעבוד ככה. מה אני כן אומרת לה? אני אומרת לה, יאללה, בואי, איזה כיף, הולכים להתקלח, נעשה כיף, נעשה צחוקים. יואו, איך אני מתרגשת להכניס אותך למקלחת. מדהים, נכון? עובד הרבה יותר טוב? אז זה כלי שקוראים לו פריימינג, ואתם יכולים להשתמש בו גם אצלכם באתר, כדי להגדיל את המחירות ולשפר את כל הביצועים אצלכם בעסק. אז מה זה בעצם אומר פריימינג? פריימינג אומר שאיך שאנחנו נציג לבן אדם משהו, זה ישפיע על צורת קבלת ההחלטות שלו, או איך הוא ירגיש עם הדבר הזה. כולנו מושפעים מפריימינג, ומחקרים גילו שאפילו כשאנחנו מכירים את הכלי הזה של פריימינג, אנחנו עדיין מושפעים ממנו ברמה מאוד גבוהה, ועדיין אני פוגשת כל כך הרבה עסקים שעושים גם טעויות נוראיות בהקשר של הכלי הזה, או פשוט לא מנצלים אותו. ואני אתן כמה דוגמאות. משפטים אמיתיים שראיתי ברחבי האינטרנט. משלוח בחינם מהאתר, אבל רק מרכישה של 499 שקל ומעלה. אתם שומעים את הדכדוך וההסתייגות במשפט הזה? בואו נהפוך את זה לאיך אנחנו דואגים לך. אנחנו נותנים לך משלוח בחינם עד הבית ברכישה מעל 499 שקל. 3 סימני קריאה ואימוג'י מאוהב. עכשיו, אם שמים את זה רציונלית על השולחן, בואו, זה די מבאס משלוח בחינם ברכישה רק מעל 499. זה לא כל כך הסטנדרט היום של e-commerce, וזה די חיסרון. אבל תראו איך מעצם זה שניסחתי את המשפט הזה קצת אחרת, אנשים פשוט יתפסו את זה אחרת לגמרי. אז פריימינג זה אומר גם איך להציג את הדברים, זאת אומרת מה להבליט יותר, אבל גם יש פה דגש מאוד גדול על צורת ההתבטאות שלנו, או במילים אחרות, על ההתלהבות שלנו. מחקר בעולמות האי-קומרס גילה שהתלהבות והתרגשות מצד המוכר מגדילים את הסיכוי שהבן אדם יבצע רכישה. בני אדם מושפעים מאוד מרגשות של התלהבות והתרגשות. הנה עוד כמה דוגמאות. במקום להגיד, תודה רבה, קיבלנו את ההזמנה שלך, תגידו, וואו, איזה כיף, קיבלנו את ההזמנה שלך. אנחנו ממש אוטוטו מתחילים לארוז אותה, אנחנו מתרגשים, ואתה תקבל בימים הקרובים SMS שיגיד לך בדיוק מתי החבילה תגיע אליך. במקום, ברוכה הבאה למועדון שלנו, תהפכו את זה לאיזה מדהים שהצטרפת למועדון שלנו, את הולכת ליהנות כל כך הרבה, את הולכת לקבל הטבות, את הולכת לקבל תוכן מעניין. איך אני מקנה בך שהצטרפת למועדון? סתם, הגזמתי כאן, אל תקחו את זה עד לקצה. אבל הבנתם את הרעיון. פריימינג הוא כלי מאוד עוצמתי, בדיוק כמו שאנחנו מכירים את זה בחיים האמיתיים שלנו, ככה הוא עובד לנו גם בשיווק. אני מזמינה אתכם להיכנס עכשיו לאתר שלכם, לאימייל מרקטינג, לקמפיינים, ולראות איך אתם יכולים קצת לשנות ניסוחים ולשפר אצלכם את הביצועים בחנות על ידי כמה שינויים קטנים. אם מעניין אתכם סרטון מעמיק יותר, שבו אני מסבירה בדיוק איך אני משתמשת בכלי הזה עבור כל אחד מהאפיקים השיווקיים בעסק, תכתבו לי בתגובות ואני אשקול לעשות סרטון כזה. שיהיה המשך יום טוב והמון בהצלחה.